מה קורה, חברים שלי? ברוכים הבאים לפודקאסט משחק החיים של יוסי שקארו וספונדשפ פלוס. הפרק הזה זה פרק היכרות. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב, אני ככה עדיין נמצאות התחלתי, ולא מוכן כמו שצריך, אבל אמרתי, עדיף להתחיל מאשר להתחיל לדחות דברים ולקנות דברים. אז ככה, תוך כדי תנועה, אנחנו נתחיל להשתפר. אז באמת הפרק הזה נועד לפרק היכרות שלי איתכם. אני מאמין שאם אתם נמצאים פה, אז טיפ-טיפה מכירים את הסוכנות, טיפ-טיפה מכירים אותי, והמטרה באמת של הפודקאסט, פודקאסט פורים משחק החיים, באמת ללמד דברים שהם מהותיים, גם בעולם העסקים, גם בעולמות של שיווק, כנראה שבגלל זה אתם פה. הפודקאסט הזה מיועד בעצם לכל מי שרוצה להצליח יותר בחיים, מי שמכיר, לבעלי עסקים כמובן וכמובן, בסוף אנחנו סוכנים שיווק והקהל יעד שלנו, זה אנשים שהם משווקים, אנשים שהם בעלי עסקים. אז ככה, אני בלי באמת משהו שהוא כתוב, אני כל פה מהראש שלי, כדי שזה יהיה כמה שיותר אותנטי, כמה שיותר אמיתי, וכמה שפחות רשום ומכני. אז בואו נתחיל, בעיקרון, אני חושב שזה שקארו, אני בן 25, וככה התגלגלתי לתוך עולם של עסקים, בעולם של סוכנות שיווק, ושיווק בכלל, ואני אספר קצת על הסיפור שלי. אין לי פה איזשהו סיפור שהוא יוצא מגדר הרגיל, אני מאמין שזה סיפור רגיל כמוכם, אני סיימתי י"ב בהצטיינות, ובככה הייתי מיועד למסלול די רגיל בצבא, ובגיל 18 אני עובר כזה פלאפה, ואני מחליט ללכת בסוף למשהו שהוא רק קרבי, וכמה שיותר קרבי, ואני מוצא את עצמי בגיל 18 בחטיבת כפיר, ביחידה שנקראת סיירת חרוב, מחזור אותי מסוים 17, ואני מתחיל לתת שם, מתחיל לתת מעצמי, ובהתחלה נורא קשה לי, ותוך כדי תנועה אני מתחיל להשתפר, ואני מתחיל אפילו קצת לאהוב את כל הנושא הזה של לתת מעצמי, ולמען משהו גדול יותר, אתם יודעים קרבי. וככה, לאט לאט אני נפתח לכל העולם הזה, של לתת ערך נתינה תוך כדי השירות הקרבי שלי. שהסיבוב שאכלתי, ואני רוצה לקשר את זה פה לעולם העסקים, ובכלל לעולם ההצלחה, כי כל מי שמספיק משחק בעסקים, באנשים הם גם רוצים יותר הצלחה בחיים, וזה ביחד. אז בעצם הסיבוב שאני אכלתי, זה יצאתי לפיקוד, ובהקצאה שנייה. ואחד מהדברים שעושים בפיקוד, אתה מכיר עוד אנשים, ואני הכרתי עוד בן אדם שהיה איתי מהפלוגה, בשם סגין, והוא היה בצוות פיקוד ביחד איתי, והוא היה איש עסקים כזה, בן זונה, מניה כזה, אבל בן אדם שאתה רוצה ללמוד ממנו. ואני זוכר שראיתי אותו, ואמרתי, בוא'נה, זה מעניין, אני רוצה גם להיות כזה, אני רוצה גם להבין בעסקים, היה לו גם עסקים לפני הצבא, הוא מאוד כזה הבין. ומפה התחלתי לפתח את כל העולם של העסקים, והצלחה, עוד הייתי לפני זה קצת בעולם של הצלחה ודברים כאלה, דברים שקשורים למיינדסט, אבל מפה באמת נכנסתי לתודעה, שאני רוצה לפתוח משהו משמעותי, לעשות משהו בשביל הלקוחות שלי, משהו בשביל אנשים, עוד לא ידעתי שזה לקוחות אז. אני משתחרר, והדבר הראשון שאני עושה טיול לאמסטרדם וברלין, ועם החברים הכי טובים שלי, עם החבר'ה הקרובים ביותר אליי, ואין לי שמץ של מושג מה אני רוצה לעשות, כאילו איך אני באמת מתחיל. אני יודע שאני רוצה לעשות הרבה כסף, אני יודע שאני רוצה להקים עיסוק, עסק, אני עדיין לא יודע איך, אני רחוק שנות אור ממה שאני יודע היום, אבל אני יודע את הדבר הזה, ואני נמצא בקורונה, הקורונה ממש התחילה, אני השתרתי בנובמבר 19, הקורונה התחילה ב-2020, תחילת 2020, אפילו בסוף 2019, וקופצת לי מודעה של קורס שיווק באמת סטנדרטי רגיל, הוא היה יחסית אז עכשיו טוב, ואני הולך על זה קורס שיווק כזה דיגיטלי, ואני הולך, אני זוכר שזה 4,000 שקל, לחייל משוחרר, זה היה נשאר הרבה כסף, אבל אני מאוד רציתי להתחיל עם משהו, רציתי מאוד להצליח במשהו, להתחיל באמת להתקדם, להתגלגל, ואני נכנס לתחום הזה של שיווק, ואני לא כל כך טוב בזה. אוקיי? מתחיל לעשות שיווק, אחר כך, אחרי שאני עושה שיווק, אני עושה שיווק שותפים. מה שהחלטתי כדי להכניס כמה לירות, עומד בסדר, כאילו אני מכניס טיפה כסף, אבל אני בעצמי ידעתי שזה לא יכול לעבוד לאורך זמן. כי גם לא ידעתי איך אני באמת מרוויח את הכסף הזה, זה הפוקס, וגם זה הכסף שהוא קטן. אז אני מתחיל לעשות טיפה כמה שקלים, ומתישהו אני מתחיל לעזוב את עולם השיווק, שאני כאילו אומר לעצמי, וואלה, אני לא יודע אם זה מה שאני רוצה, אני עדיין לא יודע אם זה מה שאני צריך, שיווק, אני כאילו לא רואה את התוצאות שאני רוצה, ואני בכלל לא יודע אם אני רוצה לעסוק בזה, ואני בכלל מתחיל לחשוב על דברים אחרים, ואני מתחיל לחשוב על לפתוח בר, אני הולך לקורס ברמנים, ואני מתחיל לחשוב בכלל על לימודי הפקה, ואני שנייה מלהירשם קורס הפקה, ובסוף אני לא נרשם, ואני מחליט ללכת, בכל הבלבול הזה, אני הייתי עוקב אחרי בן אדם בשם שלם יפרח, שזה לימים גם עבדתי אצלו, אני מחליט ללכת לו בפגישת ייעוץ, עסקית, אישית, לא יודע איך שבא לכם כל זה, 2,500 שקל שילמתי לפגישה הזאת, אגב לא מימשתי אותה עד היום, ושיגיד לי כאילו איך מתחילים מה עושים.
ואני מגיע למשרדים שלו, לתל אביב, ואני אומר לו את המצב שלי, והוא אומר לי, אוקיי, הוא מציע לי כמה רעיונות שהם לא באמת עוזרים לי, כאילו אני בראש שלי לא יודע איך ליישם אותם, ולא הצלחתי באמת להבין מה אני אמור לעשות. אז אני בן 22 במצב הזה, די אבוד, נקרא זה ככה, הזבזתי כסף לשיווק, לא כזה הצלחתי, רוצה להתקדם, לא יודע איך, ומה שאני עושה, השלב הבא שלי, זה אותו שלב עבר כשעשיתי זאת פגישה, ולא הצלחתי לקבל באמת את הערך שרציתי, כי היה כל מיני דברים בתוך הפגישה, לא בגלל שלב בן אדם מהם מעולה, אבל קרה משהו יותר מעניין בפגישה. בפגישה השנייה, כיוון שלא הצלחתי להפיק את הערך בפגישה הראשונה, קבענו עוד פגישה, ובפגישה הזאת שלב איחר, ושלב איחר, והוא לקח את זה נורא קשה, כאילו את זה שהוא איחר לפגישה, וזה כאילו אנחנו מדברים על הפגישה שגיעה, בפגישה הראשונה לא הצלחנו להשיג מה שאנחנו רוצים, קבענו בפגישה, ובפגישה השנייה שלב איחר, והוא לקח את זה נורא קשה, והוא אומר לי, תקשיב, אני אתן לך מתנה, אני רוצה עכשיו קורס שיווק חדש, קוראים לזה ריצ'ר, ואני רוצה שתהיה איתו, קורס של 7,000 שקל, אני רוצה שתיכנס לתוך המחזור השני של הקורס. ואני אומר, יאללה, סבבה, אני בפנים, אני בעצם סוגר פה עוד פעם מעגל, אני נכנס עוד פעם לעולמות של שיווק, דרך אותה מתנה ששלב הביא לי בגלל שהוא איחר, ואני עושה את הקורס היה בליווי ששלב, ואני מחליט שזה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות בשיווק, אני רוצה להתעסק בזה. עובר כמה זמן, אחרי שאני מתעסק במכללת ריצ'ר, קראו לזה, עד היום יש את הקורס, זה קורס מעולה. עובר כמה זמן, ושלב בעצמו מחפש אנשים שיעבדו איתו. ואני שולח הודעה כזאת מסוגננת, וגם מצלם את עצמי, עושה איזה משהו נחמד, ושלב אומר לי, יאללה, בוא תעבוד איתי, אני עובד איתו כמה חודשים, אני רואה באמת איך הוא עושה חברה שמכניסה יותר מ500,000 בחודש, אחלה של חברה, ואני מתחיל לעבוד עם לקוחות, תוך כדי תנועה, ואני מתחיל לעבוד גם אצל שלב, ואני מצורך ניסיון, ומחליט בסופו של דבר להקים את סוכנות שיווק פלוס. אני רץ איתכם בזמן, עד לפני חצי שנה. נגיד שזה לפני חצי שנה, מחליט לפתוח סוכנות שיווק פלוס, לעזוב את שלב, ולהתחיל לצאת לדרך עצמאית משלי. זה ככה בגדול עליי. ועל הדרך שלי הגעתי לעולמות של שיווק, זה הדרך שלי להגיע לעולמות של שיווק, והמסקנה שלי מפה, יכול להיות שאנחנו חושבים לפעמים שהדבר יבוא, כאילו אני צריך לדעת מה לעשות, ואז אני אעשה, ובפועל אנחנו עוברים איזושהי כברת דרך שהיא לא ברורה כל כך, ובסוף אנחנו מגיעים למה שאנחנו צריכים לעשות, ומה שאנחנו מיועדים לעשות, וזה אף לא יהיה ישר, כאילו זה לא יהיה ישר, זה מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאני אעסוק. תמיד זה יעקוף איזשהו עיגול, וזה מה שאני למדתי מהדרך שלי. בגדול, בדרך שלי, זה ככה מאוד מאוד גדול, ספרתי לכם, בדרך שלי, אני עבדתי עם לקוחות, תוך כדי עבדתי עם שלב, עבדתי עם לקוחות קטנים, בינוניים גדולים, באמת הגעתי לסוכנות שיווק פלוס, שהסלוגן שלה זה ליצור לקוחות משלמים לעסקים, באמצעות שיווק מתקדם, זה ככה הסלוגן של הסוכנות, ככה בשביל ההיכרות טיפה, ושאני אומר שיווק מתקדם, אני עכשיו מתכנס טיפה לשיווק, והפרק הזה לא יערוך בכלל, אנחנו נסיים אותו משהו 2-3 דקות, שאני אומר שיווק מתקדם, שתבינו את הפלואו בדקה מחשבה, שיווק מתקדם זה אומר שיווק שעובד ב-2024, שיווק שעובד ב-2024 אומר שיווק כולל, שיווק שהוא כולל הרבה רבדים שעובדים בסופו של דבר ב-2024, ואני אסביר. היום בן אדם בא פותח עסק, אומר אני אקים מודעה, והמודעה הזאת תביא לי לידים, ואז לסגור אותם בטלפון, וזה דבר אחד שאפשר לעשות. שיווק מתקדם זה אומר שחוץ מהמודעה שאני עושה, אני גם מעלה תוכן. חוץ מזה שאני מעלה תוכן, אני גם נמצא בהרבה פלטפורמות. זה אומר שזה שיווק הוליסטי, שיווק כולל, שיווק שכולל את כל השירותים שיש להציע, ומפה אנחנו רוצים לעבוד עם הלקוחות שלנו. זאת אומרת, היום קמפיין לידים זה לא הדבר היחידי שמספיק. אנחנו צריכים לעבוד בשיטת השיווק מתקדם, אנחנו צריכים לעבוד בשיווק מתקדם, שזה בעצם אומר לעבוד בכל הרבדים, כל האספקטים שאפשר, כדי להביא את התוצאות יותר הכי טובות, שזה אומר אם לעשות outreach, מי שלא יודע מה זה פניות קרות לבעלי עסקים אחרים, ואם זה אומר לעלות תוכן, ואם זה אומר לנהל סושיאל, ולעשות ממש את כל הרבדים שאפשר, כדי להביא את התוצאות הטובות ביותר, וזה בעצם שיווק מתקדם, וזה בעצם שיווק שעובד שב-2024. אז ככה רציתי שתדעו בעצם מה זה הסלוגן, מי שלא ברור, או קוראים לזה בפרקים עדיין. אז ככה, אני הייתי פה יוסי שקרוף, אני חושב שהפרק הזה הוא פרק היכרות, אז אנחנו נמשיך בפרקים הבאים, אנחנו נדבר על שיווק, אנחנו נדבר על עסקים, אנחנו נדבר על דברים שצריך לעשות, דברים שבעלי עסקים צריכים לעשות, בממשל נתקדם, שמחתי שהייתם איתי בפרק הזה, ותהיו פה בפרקים הבאים. ביי ביי.